או, טדי, שר את המכונה, אני אשלם לך בסרדין אם יש לי קופסה משבוע שעבר. זה בסדר. קח אותה. וואלה, טדי, מה זה הנדיבות הזה? מחר בערב אני בבית, אני אקנה לי חדשה. מפקדת? דבר. בקשר, אני לא יודע לך על כל שינוי בקשר לטדי. עושה דין עם המדינה. שחררים אותו. טדי שיינפלד מסר אותנו. קדימה, אין לנו הרבה זמן. שלי היה גאה בך. תודה, מפקדת. Yeah.